צלילי קיץ, כתבה ריקי זקן. צליל של קיץ, הנה בא. צליל של קיץ, איך נשמע? בשמיים תחלת, משק יונה, באה לבקר ולענייני הפונה, היונה. צליל של קיץ, הנה בא. צליל של קיץ, איך נשמע? גלים נשברים על המזח, וזהה על המצח. צליל של קיץ, שמח. ואני קורא לך, בואי תמי, נשחק במחבואים. צליל של קיץ, הקול של תמי, כשאנחנו משחקים. כי בחוץ נעים, צליל של קיץ, בא.